שלום תלמידים יקרים, היום אני אראה לכם כיצד להיכנס לאיזשהו סרטון או לכמה סרטונים ביוטיוב שמראים בעצם כל מיני רעיונות לעיצוב של שולחן החג. חג פסח הוא חג מאוד מיוחד ולכן חשוב שולחן הסדר בעצם יהיה מסודר, יהיה יפה ומושקע, וכרגע אני אראה לכם כל מיני רעיונות שמוצגים לנו בסרטונים ביוטיוב כיצד לקשט את שולחן החג. אז אנחנו נמצאים כרגע בגוגל, כמו שאתם רואים. עכשיו יש שני אופציות איך להיכנס ליוטיוב, או כאן איפה שהעכבר שלי מסמן, אתם רואים יוטיוב, ונכנסים ישר ליוטיוב, או ללחוץ הקודם, לכתוב כאן יוטיוב, לעשות חיפוש ולהיכנס לאופציה הראשונה. יפה מאוד, הגענו לדף של יוטיוב, כמו שאתם רואים. אנחנו כותבים בחיפוש עיצוב שולחן החג, מחפשים חיפוש, ואנחנו רואים פה כל מיני סרטונים שמראים כיצד לערוך את השולחן בצורה הכי יפה ומרשימה. אני סתם דוגמה אפתח איזשהו סרטון לדוגמה. בסרטון יש כל מיני תמונות שמראות איך לערוך את שולחן הסדר בצורה הכי יפה. אז תהנו לכם.